יואבי, תכף אורית תיקח אותה הביתה, אל תדאג. אני חם לה לשוגי. טליה שלי. לא עם הנשיקה, תעשי לה... ללטף, טליה. מה זה, זנב? זה לא מזיז לי. גם לי. אז לי פה. היא ילדה טובה. היא מסתכלת על שוגי. אבל היא עייפה. היא מסתכלת על שוגי. טליה, מה זה, הזנב? הזנב? מצחיק אותך? הזנב מצחיק אותך, טליה? מה קרה, יואב? מה די? יואבי, שלום. אבל היא שמה, היא מבצל. לך תנסה לתפוס אותה, נראה אם אתה תצליח. היא מפחדת, היא פחדנית. מפחדת ממך. אבל היא לא תעשה לך כלום, כי היא לא תתקרב. בוא, הנה, תראה, סבתא. נראה לי שחם לה, היא מתחבאת שם בצד. סבתא. לא, טליה. אופס. אופס. טליה ממש אוהבת כלבים, איזה כיף זה. בגלל זה כל כך כיף לה בחוג חיות אצל יוכי. נכון, טליה? חיות אצל יוכי. זה יפה. כן, יש לה חוג חיות שם.